אחרי, תגיד, אז מה עושים עם הסרט חתונה של רומן? אוי, נכון. יואו, בואו נחשוב על רעיונות. יאללה. טוב, תקשיבו, הרעיונות האלה ממש גבוהים. אולי נעשה משהו כזה, חדש, מודרני, אולי איזה, לא יודע, קליפ היפ-הופ, משהו כזה, יודע? מה היפ-הופ? מה אתה רוצה לעשות איזה רומניגרס או משהו? ישר מראשון לציון, על אופניים כמו איזה בריון. עם הטייץ והסנדלי השורש מזיע מסריח כמו דג קרביון. נכנס למסיבה שהוא לא מכיר, יש אחת בחורה על הקיר, לא עושה עם זה כלום, מלחכת לשום, מחכה עם זה זמן לא סביר. ואשקלון טאון, אף בעננים, כולם תמיד סביבה מקלקרים, לא מוציאה שקל על מזון, די בכל שעה סוגר לה את החשבון. בון שנים שזה ככה מייאש, אף אחד אותה לא מרגש. אמא הציעה לאמץ זה חתול, אבל הכל השתנה בנסיעה לחול. מגיעים למלון ביוון, הכל כלול אבל הוא לא מוכן. רומן חולה אהבה על לרה, אבל לקשר רציני הוא פחדן. ואז בפרנדזון ניסה לשדך לעת גידלי, כן, הוא דווקא זרם, אבל היא כזה לא בא לי. סוויץ' עוברים לרמת גן, בסלון של לרה. סרט הם רואים, אבל בלב שלו יש קרע. מרגיש שרוצה להתקרב, דופק לו חזק כבר הלב. היא רוצה, הוא רק חושב, רק אל תראה לה שאתה מתלהב. עכשיו עצוב הוא מדדה בסדרה, מוצא איזה הומלס שנראה דווקא לא רע. טוב, זה הלך די טוב. תגידו, לרה בכלל מכירה את הקטע עם ההומלס? עזבו שטויות, בכל מקרה אפשר לעשות את זה ברף. יש לנו קהל די קלאסה. מה זאת אומרת קלאסה? אתה יודע קלאס, תיאטרון, מחזות. קשור קלאס, מה אתם רוצים עכשיו לעשות איזה רומן ויוליה? מה אמרת? טוב. זה בטח הלילה. איזה אור מן החלון בוקע, זה מזרח אירופה, ויוליה היא השמש. עלי השמש חמודות, כפונדיקון הלבנה. אחרי! יוליה, האם תסעי איתי ליוון? התשבי איתי במזנון למרות כי ליבך באשקלון. אשכרה לקחת אותה למזנון? רבים הם סיפורי אהבה, אך למעשה אחד הם, והיא כאן בגזוסטרה. יוליה, הו יוליה. אבל רומן אחי, זה לא יעבוד, קוראים לו לרה! נו, אבל למה נהיה ירח? טוב, זה טוב. יש פה בכלל קרה? רומן ויוליה? אז מה נעשה? חבר'ה, לא משנה מה אתם עושים, אל תעשו ריאליטי. החרא הזה יצא לי מכל החורים כבר בארצות הברית פה. ערב טוב, ברוכים הבאים לקחי אותי לרה. התוכנית בלרה תיאטר את מחיר ליבה העתידי. אז למה שלא נכיר אותה קצת? היי, אני לרה, אני מאשקלון, למדתי בבית ספר לאומנויות, עמדנית בלט ממש מדוקלמת, נורא חכמה ואינטליגנטית ממש, אבל ממש. וזהו, זה בגדול עליי. אני רואה שאת בחורה מאוד מטופחת. לגמרי. טיפוח אצלי זה דבר ראשון. אני ממש אוהבת להיות נקייה. כשאני אומר לרה פונדי, מה הדבר הראשון שקופץ לחברים שלך בראש? סדר וניקיון, חד משמעית. בבית מסודר זה פשוט עושה לי ממש טוב. זה מושרש אצלי, זה מהבית, אין מה לעשות. איך התקבלה ההחלטה שלך להשתתף בתוכנית? תראה, אני מאוד אוהבת דברים חדשים. ממש לאחרונה התחלתי לעשות סקי, ורכיבה על אופניים, כאילו אין, אקסטרים זה אני. ספרי לי 3 התכונות החשובות ביותר בגבר שלך. אני רוצה גבר שמחובר לעצמו, גבר שתמיד מתחשב ברגשות של אחרים. מה עוד? טוב, אני ארשה לעצמי להיות קצת קיצ'ית, אבל בשבילי רומנטיקה זה ממש חשוב. להיות בבית עם הגבר שלי, להתחבק, כשאנחנו רואים איזה סרט, לאור נרות, זה מושלם מבחינתי. ומה השלישי? טוב, זה מאוד פשוט. אני אוהבת שהגבר שלי, ואני רוצה שהוא ידע לחלוק איתי הכל. טוב לרה, שיהיה המון בהצלחה. אני בטוח שתמצאי פה את האביר על הסוס הלבן. אני לא מאמין שהחולרת האלה עשו ריאליטי בסוף. איזה פח. אני חייב להציל את הסרט של רומן ולרה. אני חייב לעשות איכות! משהו תרבות! משהו מוגזם ופרופורטי בלי שום סיבה נראית לעין!
מה הסרט אליהם? לא נסחפנו קצת? זה אמור להיות זיכרון כל החיים. לא נעשה משהו קצת יותר מודרני? בוא נחר, עכשיו המדינה מלונדון. כאן חברים, אנחנו נמצאים עכשיו בתערוכה של virtual reality וגיימינג בלונדון. זה אחלה רעיון, אולי נעשה משחק מחשב? וואלה. אתם יודעים כמה יקר לו עולה להפיק כזה דבר? עזבי נשמה, אני מארגן לך 2 מתכנתים הודים $5 באלי אקספרס, תופרים לך את זה 5 שניות. אתה בטוח שזה סבבה? בדוק. מה זה הפח הזה? בכלל, נראה לי שזה הפעלה של זכויות יוצרים כל הסיפור הזה. טוב, אני אומר, אנחנו חייבים להתייעץ עם העורך דין בנושא הזה. אחי, יש לנו בעיה. אין בעיה שאני לא יכול לפתור. תשמע, עשינו לו על קרוב אני לא יכול לפתור. צריך משהו גדול, משהו אפי כזה. תגידו, מה אתם אומרים על התקופה של האימפריה הרומית? אבל אחי, איך לעזור לקשר את זה לרומן ולרה? רמת השרון, העיר בה הסוסים הולכים מוזר ויש רק בחורה אחת יפה. הקולוסיאום, המקום בו נלחמים על הבחורה היפה. כן, תלחמו על הבחורה היפה, תלחמו. היי רומן הקיסר, איזה פילים היית. אנחנו באנו להתחרות על לרה בשם רומן. היי רומן. הודעה חשובה. אני אקרא אותך לגזרים ברשת שלי. מה אתם אומרים? חנינה? תהרוג אותו, כן. רוצים בדם, רוצים לראות מכות. אני אומר חנינה. אתה אומר חנינה, אבל אתה מתכוון למוות. בוא אחד לשני, אנחנו לא מכירים אחד לשני. תראה, אתה צריך לכם, לא יעזור לך כלום. קח את זה, טמבל, קח את זה. למען רומן ויוליה, לרה, טעיתי. מה אתה אומר? שווה להסתכל על הקרב או שנקפוץ לחדר האחורי פה, מה? מה? עדי זה נראה מפחיד, אבל אני... אוי! אני באתי לנצח, אני באתי לזכות בלרה. אוש! קיש, למען רומן ויוליה. כן, הוא ניצח טוב. למעני? גם אני חושב שהוא ניצח. מה תגידי יפתי? הקיסר. שמעו, כאילו מלחמות, מאז כל החפירות של יוליה משחקי הכס, נראה לי כבר מה זה פסה. אולי נעשה משהו יותר זורם כזה, זה ריקוד. וואט, ריקוד? תקשיב, אם זה ריקוד אני חייבת להתקשר ליאנה. ריקוד זה טוב. אין מצב שאני רוקד. משהו, אני שומעת שברקע איזה לרה? לא כדאי. אני הייתי ראשון. יושב לו כל יום על כיסא המשרד, מסתובב לו כמו מעברר. הוא פגש בחורות בעבר, כן, אך הלרה מסרט אחר. לרה זו חגיגה לעיניים, יש כאלה יומרו פונדיקון, את הלב סיבבה לו כפליים, מפדל ובוכה בילקון. לרה, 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 תסתכלו על לרה, כל אחד יודע. לרה, לרה, לרה מאשקלון, היא מאשקלון. לרה, היא עושה כל היום אקרו-יוגה, מתמתחת כמו איזה חמוס. רומן שם מפרק אבטיח, כה מתוק לו אך בלב חמוץ. ובסוף נפגשו היונים, התחתנו ועכשיו הם שמחים, ואנחנו רוצים רק לומר שאתכם אנו גם אוהבים. כן, לרה,
משגע, מהחבר'ה לרה, לרה. זה מרגיש לי נכון, זה מרגיש לי נכון. עם לרה ורומן, כן. זה מרגיש לי נכון.